שמי יגאל ציפורי, ואני מנהל בית חב"ד בקריית שמונה מזה 37 שנים. האמנות שאנחנו מייצרים כאן מחולקות לקשישים, משפחות חד-הוריות, לילדים. קריית שמונה מונה 25,000 תושבים. מתוכם נשארו 3,000 שלא התפנו, ולהם אנחנו עזרנו. בני שלא עזב, מגיע לכאן ב2 לפנות בוקר, מכין את האוכל, והוא בעצמו לבד הכין את המנות. לפני המלחמה אנחנו תמכנו ב500 אנשים, במלחמה עצמה הגענו ל1,000 מנות ביום. בחודש מאי, כאן ממש, בבית התמחוי, נפל לנו טיל ישיר בשעה 1 בצהריים. הוא עשה נזק גדול מאוד. המקום הזה זה מקום של נס. רואים את הנס היומיומי. הגענו לכאן יום-יום, וכל יום יצאו מכאן המנות וחילקו אותם, ואנחנו מקווים שעכשיו שקט נוכל לשפץ את המקום כדי שנוכל להמשיך לעבוד בו. המקום הזה זה לא יש מאין. קרן ידידות תמכה בנו מתחילת המלחמה, בכל מה שהיינו צריכים. אני רוצה להגיד לאותם אנשים שתומכים בקרן ידידות, לאותם נוצרים אוהבי ישראל, והם שותפים שלנו, שותפים לעזור ולהאיר את העולם. זה עניין של חנוכה, להאיר את העולם, והם מסייעים לנו מאוד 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 בעניין של התרומה שלהם. נוכל לחזור לכאן, אני רוצה לראות שכולם חוזרים.